לא רצינו לדבר על זה. מודשווילי. וביתר נחלצת, פרצת להתקפה. הכדור אל מאיה. רק בן אמו איתו בהתקפה הזו מול ארבעה מגינים של פתח תקווה. הרחק בצד שמאל מתחיל לרוץ ירון כהן. והכדור עכשיו אל כהן. נלקח, זהו מחפוד. מסירה יפה למני בסון. ניר לוין מתחיל לחתוך ימינה, כדור שמאלה אל מחפוד. שולח את לוין בכדור מצוין, זה צריך להיות שער. ועמוד, וזה לא נכנס. איזו הזדמנות להפועל פתח תקווה. 20 דקות מפתיחת המשחק, סוף סוף התקפה מתפרצת כמו שצריך. ניר לוין מקבל מסירה טובה מאוד ממחפוד, חביב יוצא, לוין מצליח להעביר את הכדור, אבל קצת שמאלה מדי, והכדור פוגע בעמוד, ולא נכנס. הכדור של שושני, 43 דקות מן הפתיחה. מריץ קדימה את בסון, יש לו ריצה טובה. עכשיו מנסה לעבור את פרסלני. ועבירה של פרסלני על בסון. ככה זה בכדורגל שלנו. אם אתה מהיר ומנסה לעבור את השחקן שלך, אתה מופל. הכדור אצל שושני. חביב עודף, כדור מסוכן. ביתה מפתיעה של יוסי שושני. כדרו פני השמיים עכשיו וגשם מתחיל לרדת. נפתחו המטריות. על המגרש ממשיכים לשחק. זו פנימה אל שושני. מכין אותו למחפוד, במצב טוב. אין שריקה לעבירה. עוד הזדמנות לקייסי עכשיו. ושוב קייסי אל הכדור הזה, מכין אותו עכשיו לגיא לוי. לוב אבינועם קייסי. עכשיו עבירה, של מאיה. כך נראה עכשיו שדה הכדורגל הזה, טיפולי פצועים. עוז איליה, השחקן שמתחמם להפועל פתח תקווה, תנסה להוסיף תנופה לחוליית הקישור שלה. לוין. עבור פנימה, וחביב מציל את ביתר. חביב מציל את ביתר משער בטוח. מיקום יוצא מן הכלל של אריה חביב, בזינוק, בניגוד לכיוון התנועה שלו, עוצר כדור קשה מאוד. כדור של אברהמי. תורס, מספר 11. מפתח משחק מהיר וטוב. עבירה של קוזשווילי. רפי כהן מבקש מהחומה שלו להתארגן מול הפינה הקצרה. ניסן כהן, כדור טוב, והפועל פתח תקווה נחלצת. זהו אברהם גרנט, מאמנה של הפועל פתח תקווה. הקבוצה שלו עדיין לא מתפקדת טוב. עכשיו בסון. שושני. מחזיר לכדור טוב לבסון, זה מצב יפה. וחביב עודף, כדור קשה מאוד. עדיין סכנה על שערה של ביתר. חוץ. הנה חלפה הסכנה. מני בסון בעט כדור חזק מאוד מצד ימין, וחביב מותח את היד הארוכה שלו.